יש לי בקשה מכל הציבור שנמצא בו, שקודם כל המשפחה שתתאבד. מעבר לזה, המתנדבים של זיכרון מנחם והמתנדבות של זיכרון מנחם שיהיו פה, כשיש פה אורחים שבאו לרגע, מבקשים אם אפשר להיות קצת יותר בחלק האחורי בשביל שנוכל, שהציבור הקבוע יוכל להשתתף. תודה רבה. הוא בעיקרון רצה את כל ההופעה של קיסריה, אמר כמו זה. אז הוא אומר, אז בלי המחרות את חתונה. La
Adam,
דר להנול גנותנו יומד עלינו נחנותנו והקודש בו מצילנו עם יודו והקודש בו Imagine the hymn of the Lord, and the Lord is born.